ראשון לציון, ערב טוב קהל קדוש, שבוע מבורך, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם, ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. קהל קדוש, היום ככה שיעור שהתבקשתי לדבר על מעלה, אפילו שתי מעלות, לא מעלה אחת, שתי מעלות שקשורות זו בזו ביהדות שלנו. וכידוע, אומרת התורה הקדושה שלנו, שכמה קשורה מעלת אהבת חינם במעלה שיש לאדם שקונה אמונה וביטחון. כמה קשור האמונה והביטחון לאהבת חינם. זאת אומרת, בן אדם שאין לו אהבת חינם, אז גם אין לו אמונה וביטחון. ואדם שיש לו אהבת חינם, מסוגל להגיע לדרגה של אמונה וביטחון מאוד גבוה בהשם יתברך. איך זה קשור? הרי על מה נחרב בית המקדש? על מה נחרב הבית? על מה? שנאת חינם. מי יודע בראשון לציון מוצאי שבת קודש להגיד לי מה זה שנאת חינם? מי אמר? סתם שנאה. מה זה סתם שנאה? שמה? שאתה שונא בן אדם שלא עשה לך כלום. אוקיי, יש עוד תשובות? שנאה ללא סיבה. מה עוד? רבותיי, יש לי שאלה. זה לא הדור שלנו, דור הטיק טוק והאינסטגרם וכוכב עולה וכוכב נולד וכוכב מת. זה דור של רבן יוחנן בן זכאי, רבי אלעזר בן אורקנוס, רבי אליעזר בן אורקנוס, רבי יהושע בן נון, רבי חנניה, רבי עקיבא. נראה לכם שאלה שונאים סתם אנשים? למישהו פה נראה שהרב יורם אברג'ל זצ"ל, שהיום לכבודו גם השיעור הזה, האם נראה לכם שהרב יורם יכל לשנוא בן אדם סתם בלי סיבה? לא, תענו לי אתם. למה הוא צדיק? כי הוא היה עובד השם. עובד השם יכול לשנוא אדם בלי סיבה? הרי כל מה שעניתם פה לשאלה של הפתיח שלי, מה זו שנאת חינם? היא יכולה לשבת פה בחורה למעלה ולשנוא את חברה שלה. אז אני אשאל אותה למה את שונאת אותה. היא תגיד לי, הרב, סמוך עליי, זה לא סתם. ברור לי שאת שונאת לא סתם, כי אם את שונאת סתם, זו שנאת חינם. אז לכל אחד ששונא יש סיבה למה הוא שונא כביכול. אז אני אשאל אתכם שאלה. כתוב שהבית נחרב על שנאת חינם. אז אני שואל שאלה, כל הגדולים שהזכרתי שבתקופתם נחרב הבית, האם הם היו אנשים ששנאו בלי סיבה? אז באמת, מה זו שנאת חינם? מי יודע להגיד לי? כי אני חייב תשובה לפני שאני מתחיל את השיעור. מה זו שנאת חינם? מה? קנאה, יפה, תשובה יפה. מה? תחרות, עוד תשובה יפה. רבותיי, כל התשובות שלכם יפות, מדהימות, אבל לצערי לא נכונות לשיעור הזה. למה? אומרת התורה הקדושה, מהי שנאת חינם, ותראו איפה אדם צדיק יכול ליפול. ולצערי, אדם ענק יכול ליפול. אדם גדול יכול ליפול. על אחת כמה וכמה, אתן למעלה, אנחנו פה למטה. כמה אנחנו בחיים יכולים ליפול ולימוד ולהגיע למקומות הכי נמוכים בעולם ועל מה? אומרת התורה הקדושה, ראובן ושמעון יצאו לשחק כדורגל ביחד. אחד פגש את השני ולא אמר לו, בוקר טוב אחי. האחד אומר לשני, למה אתה לא אומר לי בוקר טוב?
אומר לו, אין סיבה. אומר לו, מה? סתם ככה? אומר לו, כן, אין סיבה. אומר לו, מה, אתה כועס עליי? אומר לו, כן. אומר לו, למה? אומר לו, בלי סיבה. אומר לו, מה, אתה שונא אותי? אומר לו, כן. אומר לו, למה? אומר לו, אין סיבה. מה כולם יחשבו עליו, שהוא נורמלי או לא נורמלי? לא נורמלי, נכון? בואו תקשיבו. אומרת התורה, אומרת התורה על מה נחרב הבית? על שנאת חינם, ששנאו בלי סיבה. עכשיו יש לי שאלה. נראה לכם הגיוני שגדולי עולם ישנאו אחד את השני בלי סיבה? אומרת הגמרא, לא. היה חוסר אחד גדול. מה היה החוסר? לא. היה חוסר באמונה וביטחון. למה? אגיד לכם למה. אם רובן נתן לשמעון מפתח בראש, יש לו סיבה לשנוא או אין לו? זרק עליו מפתחות. יש? יש לי שאלה. אם רובן זורק על שמעון מפתחות, שמעון צריך לשנוא אותו? אני אחזור על השאלה שלי. רובן זורק מפתח על שמעון, רובן זרק עליו כי הוא אוהב אותו או שונא אותו? נגיד שהוא שונא אותו. שמעון שקיבל מכה מהמפתח מתחיל לשנוא את ריבון, רובן או שונא אותו, אוהב אותו או שונא? זה הבעיה בביטחון ואמונה שאין לנו. אם היינו ראשון לציון חיים בידיעה שלא רובן זרק על שמעון מפתח, אלא הקדוש ברוך הוא זרק על, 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 על שמעון מפתח, לא היינו שמעון שונאים את רובן. אני אעשה לכם סדר תכף. רק היה חשוב לי מאוד הפתיח פה בראשון, לבקשת מזמיני הערב, לדבר איתכם גם על אמונה וביטחון, וגם על אהבת חינם, כי במקרה, אין מקרה, זה קשור בזה. קהל קדוש, כל סיבת חורבן הבית, כל הסיבה שהבית נחרב, זה שקרו דברים. היו דברים של, אמרה שם גברת, קנאה, היה פה מישהו שאמר תחרות, היו פה אנשים שאמרו חוסר כבוד. שמעתי מלא תשובות, ששנאת חינם זה סתם אדם שונא. אבל הבהרנו שאין דבר כזה גדולי עולם, תלמידי חכמים, תנאים, שונאים אחד לשני סתם. המהלה שבה לצערי היו ירודים, ואני לא מדבר איתכם על הדור שלנו, זה דור של פעם, זה היה אמונה וביטחון ברמה של כל מה שקורה, אנחנו יודעים שלטובה. החוסר שלהם זה היה בדבר אחד, ככה כותב הגר"א הקדוש, שאפילו תנאים גדולים יכולים להגיע למצב של חורבן, שלא מאמינים שכל מה שקרה לנו וקורה איתנו ועשו לנו ופגעו בנו ולקחו לנו, זה הכל מאיתו יתברך. יש ספר נקרא קו הישר ראשון, רבי צבי הירש קיינדבר, קודש קודשים, הוא כותב, כמה מבוזה אדם בשמיים, כמה השם שונא אותך, שכאשר מחייתך יורדת, רמת הגשמיות שלך יורדת, שכבר אתה לא יכול להרשות לעצמך לקנות את מה שקנית אתמול, ואחרי שאתה רואה שאתה נפול, אתה הולך למחשפים, לבבות, שיעשו לך כשפים. אומר קו הישר, כמה שנוי אתה אצל השם יתברך, שהרי מתנה היא לך שהקדוש ברוך הוא הוריד את פרנסתך. כי כשהקדוש ברוך הוא המעיט לך והכאיב לך ומחסיר לך משולחנך, זה כדי לא לשים על השולחן שלך את הבן שלך בחדר ניתוח. אומר רבי צבי הירש קיינדבר, אומר בעל קו הישר, שחסר לך אוכל בשולחן, זה כי אתה חייב להשם כאלה חובות, שעל החובות האלה הבן שלך צריך לשכב על שולחן אחר.
אז במקום שהוא לא ישכב על השולחן, השם מחסיר אותו מהשולחן, ועושה לך כפרת עוונות בזה שהוא מחסיר לך בשולחן האוכל שלך. ואתה מתחיל מה? לשנוא את השם. אומר השם, כי אתה שונא אותי שנאת חינם. לכן אתה רב איתי, מלכלך עליי, אתה יכול לריב איתו, לכלך עליו, כי אין לך אמונה וביטחון. עד לאן אתה הולך? אתה הולך לרשעי ישראל. אתה הולך לאור בן ציפור. אתה הולך לאור למחשף. אתה הולך לבקש עזרה מבן אדם בשר ודם. אומר הקדוש ברוך הוא, אוי, כותב קו הישר, שנוי אתה אצל השם, ששונא חינם אתה. במקום להגיד לי תודה, שהחסרתי משולחנך שזה כפרת עוונות גדולה, אתה אומר, למה אין לי, לא מגיע לי שלא יהיה לי, למה יש לו ולי אין? למה הוא הרשע יש לו ולי אין? אבל אומר השם, אני אוהב אותך. עכשיו היה צריך להיות בן שלך, אשתך, אבא שלך, על שולחן ניתוחים. ואני הורדתי אותה מהשולחן הזה. כדי לתת לך מתנה. ואתה אומר, למה אין לי? איפה האלוהים? איפה השם? מה שווה להניח תפילין? מה שווה להיות יהודי שומר? אומר קו ישר, השם עשה איתך חסד. ככה אתה מודה לו? אומר, שנוי אתה. לכן כותב את התורה, באה התורה ואומרת לא תיקום. למה? להחזיר לו אסור. למה? מה זה להחזיר לו? לא תיקום. להגיד לו אני לא כמוך, מה זה? לא תיתור. למה אסור? כי מה? ברור. אם עכשיו בן אדם עשה לי רע, אומרת התורה, אל תחזיר לו. למה איתי? כי אם אתה מחזיר לו, אתה נקמן. ואם תגיד לו, אני לא מחזיר לך, כי אני לא כמוך, אז אתה נותר. אתם מכירים את אלה? אני לא מתכוון להחזיר לך. אני לא אנקום בך. אני עובד על עצמי. ורק שדע לך שאני לא מחזיר לך מסיבה אחת. אני לא כמוך. אני לא כמוך, סקר. אומרת התורה, אשריך שלא החזרת לו. אבל עצם זה שאמרת לו גם שאתה לא כמוהו, אתה נתרת לו. אומרת התורה, לא תיקום ולא תיתור. למה? מי יודע להגיד לי למה? טוב מאוד. אם אתה נוקם ונותר, הסימן שאתה יודע בעצמך שזה הוא עשה לך, ואתה מלאך. אבל אם אתה מבין שזה לא הוא עשה לך, והוא רק שליח של הקדוש ברוך הוא, מגלגלים זכות על ידי זכאי, וחובה על ידי חייב, ואם הוא עשה לי את זה, מישהו היה צריך לעשות לי את זה, אז הוא לקח את השרביט לעשות לי את הרע הזה, על זה הוא ישלם, לא מאחל לו, זה השם יטפל בו, אבל מה שהוא עשה לי, אין לי איתו שום דבר, כי זה לא הוא עשה לי, זה אבא עשה לי. לכן אומרת הגמרא, פני הדור כפני, למה כלב? כי כלב, אתה מאלף אותו, מרביץ לו עם מקל, והכלב לוקח את השיניים ונלחם במי? במקל. לצורך העניין, יש פה את הבחור המתוק הזה, לקחתי עכשיו את הספר האמא והבן, ולקחתי את הספר ואני טרח מעיף לו את זה לפנים. מה אתה עכשיו בהיגיון אמור לעשות לי? לריב איתי או עם הספר? איתי, אתה ילד חכם. אם תריב עם הספר, מה כולם יעשו פה? נאשפז אותך, נכון? אם אתה תתחיל לריב איתי, כולם פה ירחמו עליך גם על המכה וגם למי שאתה מרביץ. יגידו מסכן, גם קיבל מכה, גם כנראה יש לו מכה בנפש. נאשפז אותך בשלוותה, משהו בכפייה. למה אתה דפוק? אתה מרביץ לספר. אם אתה חכם, למי אתה אמור להרביץ? לי. אומרת התורה, זה עשה לך רע. מה אתה רב עכשיו איתו? מחזיר לו, רב איתו, מתנגח בו.
את הכלב. הוא עשה לך רע? הוא מקל. מי אחז אותו? קדוש ברוך הוא. לכן לבקשת המארגני הערב, הם באו לי בול בשיעור הזה. למה בול? כי כל השנאת חינם זה שלא נהגו כבוד אחד בשני, אבל אם הייתה להם אמונה וביטחון 1,000,000%, אז הם לא היו מגיעים למצב של חוסר כבוד או שנאת חינם. כי אתה לא עשית לי, יוסף, הוא עשה לי. כל עניין היהדות זה לדעת, אומר הגאון מווילנה, לדעת שיש השם בעולם. ולכן מביא רבנו בחיה, יש שני סוגי אמונה. יש אמונה תיאורטית ויש אמונה דינוש מעשית. לצורך העניין, מזמיני הערב פה הם הזוג המתוק אמנון וסיגלית. מי זה אמנון דרך אגב? אמנון, אתה המתוק שלי, תקשיב. לצורך העניין, כן, בשביל להמחיש, מה זה אמונה תיאורטית? אמונה תיאורטית זה אתה לומד עכשיו אמונה וביטחון, ואתה מאמין שהכל מאיתו יתברך. אתה מאמין. אתה עכשיו שומע משהו קרה, אתה אומר מאת השם. אתה עכשיו רואה משהו בדרך, מה אתה אומר? מאת השם. הנה גברת מאחת שיושבת פה למעלה, פתאום שומעת איזושהי בשורה, והיא באמת אומרת מאת השם. זה אמונה, אומרת התורה, תיאורטית. זה כמו אדם עכשיו עושה מבחן תיאוריה. הוא יודע את כל התמורים בעל פה. מה צריך להיות כדי לעבור את הטסט? מה, שבעצור לעצור, באדום לנסוע, בירוק, בירוק לנסוע, באדום לעצור. נכון? לעשות עם הווינקר ימינה לאותת, נכון? זה מעשית. עכשיו קרה מצב שאשתו של אמנון, סיגלית, היא חיה באמונה. אמונה שלמה. ואז פתאום חס ושלום קורה מצב של בום. משהו קרה לה אישית. עכשיו בוא נראה אותך אמונה מעשית. כל עניין היהדות. לכן אנשים, מה קודם עושים? תיאוריה או טסט? אפשר לעשות טסט בלי תיאוריה? אבל אם עשית תיאוריה, רוב הסיכויים שמעת יקרה לך, תעבור את הטסט. למה? כי שאתה לומד תיאוריה בעיוני, רוב הסיכויים שבמעשי תעבור. אומרת התורה, קודם כל אדם צריך ללכת למד עצמו תיאוריה. איזה תיאוריה? ללמוד אמונה. קהל קדוש. ראשון לציון, הקדמה הייתה מאוד חשובה לי והפתיח. למה? מי שקצת למד ספרים, במיוחד ספרי חסידות, וספרים של גדולי עולם, אחרונים וראשונים, יודע, עוז אהוב שלי, שמבריאת העולם ומנתינת וקבלת התורה, מהתנך, אנחנו עכשיו היינו בפרשת בראשית, בבוקר של שבת, קראנו את פרשת בראשית, פרשה ראשונה, ספר ראשון בחומש, מחומשי התורה. כולנו יודעים, רבותיי, כולנו מבינים, רבותיי, שמיד אחרי פרשת בראשית, בצהריים כבר, מה קראנו? פרשת נוח. ואני רוצה להגיד לכם, רשלץ היקרים, שבחיים זה ככה כל החיים. אחרי בראשית, בא נוח. אחרי התחלה, באה הפצצה. העולם נברא. הקדוש ברוך הוא בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. אבל מיד אחרי זה פרשה, אחרי זה כמה שעות אחרי זה אתה קורא על נוח איש צדיק היה, איש צדיק היה נוח, איש צדיק היה בדורותיו, איש צדיק, צדיק שבצדיקים. מה קורה בפרשה הזו? נחרב העולם, מבול על השמיים. אומרים רבותינו, למה נשמחה פרשת בראשית בריאה ואחרי זה חורבן מיד? כדי לדעת להגיד לך שאנחנו, קהל קדוש, אנחנו נמצאים בימי חורבן. מי שיש לו קצת עיניים לראות ראשון לציון. אנחנו נמצאים בקטסטרופה גשמית, בקטסטרופה כלכלית.
אנחנו נמצאים במצב כלכלי מאוד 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 קשה, רשלץ. אנחנו נמצאים במצב אגום מבחינה פיננסית. אם בגמרא כתוב היוקר יעוות והיוקר יאמיר והכל יהיה ביוקר, אז לאותם אלה שהרימו גבה וחשבו שזה לא יקרה, כולכם מרגישים ויודעים זה קורה כאן ועכשיו. לא להאמין שבקבוק מים עולה יותר מליטר דלק, ולא להאמין שמה שפעם זוג וארבעה ילדים יכלו להסתדר בשמונה, תשע אלף שקל והיה להם עוד עודף, היום 12,000 לא מספיק להם, והם קונים את אותה כמות, הם חיים באותו הבית, אז את המשכנתות מעלים לנו כל חודש. אז במקום משכנתה של 4,500, אנשים משלמים 5,400, שינו את המספר, זה עוד 900 שקל שהפרנסה, המשכורת, היא אותה משכורת. בקבוק קולה פעם שעלה 2 ב-10, היום אתה קונה בקבוק ב-10. אם פעם שרשרת של כוסות פלסטיק הייתה עולה 1.90 שקל, היום היא עולה פי כמה. זאת אומרת, היום בן אדם, אם ישים על השולחן שלו את מה שהוא שם לפני 3-4 שנים, זה עולה לו ב-4,000-5,000 שקל יותר. אם החלב פעם היה עולה 3.70, היום חלב עולה כמעט פי 2.5-3, וזו אותה משכורת. אנשים מגיעים למצב של אין להם פת לחם, אין להם אוכל לשבת. אנשים מגיעים למצב שהילדים הולכים לבתי ספר, והמנהלים מתקשרים לאיים שאם לא יהיה פה תשלום חודשי, נעיף את הילד מבית הספר. אנחנו במצב אנוש מבחינה פיננסית. אז אולי באמת אם אתה עבריין, או אתה סוחר, או אתה, יש לך מכון הימורים, או אתה מלווה, או אתה, לא יודע, נולדת בבית עשיר, או אתה איזה איש הייטק מצליח, או כל מיני כאלה שפרנסתה מאוד מאוד גבוהה וקלה, אז אולי אתה לא מרגיש את זה. אבל רוב העולם ורוב הציבור בישראל הם ציבור שחיים בעוני, הם חיים בקושי, הם חיים בדוחק, הם חיים במצב עגום מאוד פיננסי, הם חיים במצב לא קל. וכל זה באבון, אומרת הגמרא, שאנשים עושים חטאים בישראל, וכגודל ההבונות, כך גודל הצרות. אנחנו במצב כזה כלכלי לא קל, שדווקא בדור הזה, במצב הזה, בזמן הזה, ראשון, אני מציע לכם הצעה, נותן לכם עצה לחיים, מאהבה, מהלב. לכו הביתה, תתחילו ללמוד אמונה וביטחון. תתחילו לחזק את עצמכם בספרי ביטחון ואמונה. נכון, זה תיאורטית. אבל בזכות התיאוריה הזאת, יהיה לנו הרבה יותר קל במבחן המעשי. עכשיו אתה התחלת בנג'וק. זה מה נעשה? רמנול, אני אגיד לך משהו מהלב. מה? לא, אז זהו, הגרם מחלק את סוגי האמונה. הוא אומר, מי שלא לומד אמונה, אז הוא בטוח שהוא מאמין. אז יש לו אמונה תיאורטית. מי שלומד אמונה, מי שחי אמונה, אז ודאי שיש לו אמונה תיאורטית. עכשיו רק נשאר לו, אם יהיה לו ניסיון באמונה, לעבור את זה מעשית. הבנת? אומר, אבל ודאי שמי שאין לו אמונה, ודאי שאם אין לו תיאורטית לא יכול לעבור מעשית. אבל אם מי שיש לו תיאורטית, יש לו סיכוי שבמעשי הוא יעבור את האמונה. ובשביל לעבור את זה צריך ללמוד אמונה. דרך אמונה בחרתי. אדם צריך לבחור דרך ללמוד אמונה. למה? האמונה תגרום לך קודם כל לא להיות ממורמר, לא לשנוא אנשים, לא להגיע לשנאת חינם, לא להגיע לשנוא מישהו, לא להגיע למצב שבא לך להוריד מישהו, לא להגיע למצב שבא לך לדרוס אותו קדימה אחורה, לעשות אותו מעבר חצייה. אני לא יודע כמה יש פה, אבל אני מאמין שכל אחד ואחד מאיתנו יש לו מישהו שהוא ממש ממורמר עליו. והמרמור הזה לא נתן לך לחיות. אתה כל החיים מאשים אותו,
בגללו, הוא, אם לא הוא, הוא, הוא. הלוואי שהיינו מבינים שזה הוא. לכן כשאדם שבע בברכת המזון, מה הוא מברך? הרחמן יפרנסנו, הרחמן ירפ... הרחמן ישים, לא, מה אומרים? הרחמן הוא. למה? כשהאדם רעב, הוא פונה להשם. כשהאדם שבע, הוא שוכח את השם. אומר השם, עכשיו שאתה שבע, אל תשכח שאתה שבע, בזכות הוא. אז כל הזמן אנחנו אומרים, הרחמנו, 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 אל תשכח שזה הכל ממני. אז אם אתה מבין שהכל ממני, אין לך סיבה לשנוא אחד את השני. יש לי שאלה. מה המצווה אצל הרמב״ם הראשונה שהוא כותב עליה? מה המצווה? הרמב״ם כותב, יש מצווה בתורה וראשונה היא. להאמין בהלאותו התברך, כשם שציווה אותנו להאמין בו שהכל ממנו, שהכל הוא. ואם אתה יודע שהכל הוא, אז זה שעשה לי רע הוא לא עשה לי. זה שעכשיו פגע בי הוא לא פגע בי. זה שעכשיו הכעיס אותי, זה לא הוא הכעיס אותי. זה שעכשיו לקח לי, זה לא הוא לקח לי. זה שעכשיו לכלך עליי, הוא לא לכלך עליי. אם השם לא היה רוצה שילכלכו עליך, לא היו מלכלכים עליך. אז למה הוא עשה לי את זה? זה הניסיון שלך. תתמודד עם לכלוכים. אם השם לא היה רוצה שתעבור את זה, לא היית עובר את זה. אז למה? אבל זה... אבל הוא עשה לי. לא, הוא לא עשה לך. הוא ישלם על מה שהוא עשה. אבל אתה תדע לך, הוא שליח רע. אבל אני ראיתי שזה הוא עשה לי. נכון. ואם השם היה רוצה שזה לא יקרה, זה היה קורה? לא. אם זה קרה, ממי זה קרה? הוא. אז מה אתה כועס עליו? כל דבר בחיים, הייתי בשיעור בצפון, בא לי בחור שפירקו אותו מכות באיזה בר בצפון. והוא אמר לי, הרב, אני באתי להגיד לך שאני אוהב אותך, ואל תפסיק לדרוש שיעורים. אמרתי לו, למה שאני אפסיק הפער עליך? חוץ מהקנאים, מי רוצה שאני אפסיק? מה, למה? אומר לי, הרב, למעני, זכור שיש יהודי בעולם שצריך אותך. אמרתי לו, צדיק, מה אתה נפרד? מה, אתה הולך למות? אמר לי, למות, לא להיכנס לבית סוהר, כן. אמרתי, תגיד לי, מה, אתה משוגע? למה בית סוהר? אמר לי, אתה רואה מה קורה לי בראש? אני ושני החברים קיבלנו מכות רצח בבר. ואנחנו לא עשינו שום דבר רע. זה שהביא לי הולך שלם על זה. אמרתי לו, למה? הוא אומר, הוא נתן, הוא עשה, הולך קיבל בחזרה. אמרתי לו, צדיק, תשמע. אני מספר לך, זה היה ביציאה מחצור גלילית, מחוני המעגל. אמרתי לו, צדיק, את המכות כבר קיבלת. תפרים, פצוצים, כחול, אדום, יש לך. את זה כבר לא תשנה. את זה אתה מבין, נכון? כן. אתה מבין שעם הזמן זה ילך ויתרפא לך וזה יעבור לך. את זה אתה גם מבין, נכון? אומר לי, ברור. אתה מבין שעכשיו לשנות את מה שקרה או לפקוט על החלב שנשפח לא יעזור. אתה מבין, כן. אם אתה מבין, עצור. אם עכשיו תלך ותתנקם בו, אתה מבין שתשב בצוהר, הוא אומר, שזה אני... על זה אני בא לדבר איתך. שאני אשב בצוהר, אל תפסיק לדרוש, כי רק שם אני אוכל לשמוע אותך. אל תגיד לי, אתה מטומטם, אמרתי לו. אתה דפוק, אתה צריך פסיכולוג צמוד. אתה צריך קשירה למיטה, לא עד 120, תגיד לי, מה יש לך? אתה משוגע? אני לא משוגע, אני הולך להחזיר לו משהו, מגיע לו, רבנו, אל תראה אותי ככה, אני לא בן אדם רע. הוא לא ישאיר לי ברירה. אתה יודע, זה פדיח הולכת ברחוב, התחיל להביא לי סיפורים בחרוזים. אמרתי לו, צדיק, תוריד את הכיפה לפני. הוא אומר לי, ברור. אמרתי, גם תוריד... לא, הוא לא הבין, הוא חושב שכוונתי להגיד, הולך תהרוג, תוריד את הכיפה. הוא לא הבין שאני אמר לו, תוריד את הכיפה לפני. אז מה אומר לי, ברור. אמרתי, לא, דמבל. לא התכוונתי, לך תעשה, תוריד את הכיפה. תוריד את הכיפה לגמרי. אל תשים, אתה לא יהודי. הוא נפגע, אמרתי רק שלא ידקור אותי. תגיד לי, מה אתה נפגע? אתה מאמין בהשם? אמר לי, ברור. אתה רואה, אתה שקרן. למה? אמרתי, עכשיו תענה לי, הכל מת השם או לא? כן, מה, ברור. אמרתי, אם הכל ברור לך, אז אתה מבין שזה גם מת השם? אמר לי, לא, זה לא מת השם. אמרתי, אז לא הכל מת השם. השם אחד, ושמו אחד. אמרתי לו, ואם רע יורד מן השמיים, מי יוריד אותו? השם יתברך.
אני אומר לי, מה אתה רוצה? אמרתי, אני רוצה שתדע שהמכות שקיבלת לא מגיע לך. בסדר? אבל מגיע לך מהשם מכות. אמר לי, שמע, בלבלת אותי, רבן. אמר לי, תראה, לא מגיע לך שהוא הרביץ לך. אבל היה מגיע לך איזה מכה מסוימת, והשם החליט להכות אותך, רק הוא היה שליח שלי להביא לך את המכות. עד לפה אתה מבין, כן. אומר, מה שקרה לך, קרה לך ממי? מאת השם. עכשיו, אם אתה תקבל את זה באהבה, ותקבל את זה בהכנעה, ותקבל את הביזיון והבושה, ואת הפדיחה שעשו לך מה שעשו לך, תקבל מאת השם, אתה מגיע לדרגה שלא הגיעו תנאים בחורבן הבית. כי אם אתה תבין שמה שקרה לי וקיבלתי זה לא ממנו, זה ממנו, אתה בגדר תנא. ודה כמה טובות יצאו לך? אחד, לא תסתבך, שתיים, לא עורכי דינים, שלוש, לא בצוהר, ארבע, לא תהיה אמא שתשב שבעה, או תתפעל לבן שלה שהוא מפורק בבית חולים, חמש, לאמא שלך יהיה אותך, שש, יום אחד תתחתן, שבע, תראה אותי בשיעורים ולא בבית צוהר. תראה כמה יתרונות, תמבלולו. אמר לי, חיזקת אותי, אני אחשוב על זה בלילה. אמר לי, לא תראה, תחשוב, אם לא תחשוב ותפסיק לחשוב ותחשוב שאתה צודק, אתה תחשוב כל לילה ותראה שמש באיקסים. מה אתה משוגע? אנשים מתים לחופש. אנשים מחכים לצאת לחופש. הם רוצים חופשה, הם רוצים חופש. ואתה מחכה להיכנס לכלא. אמרתי לו, מה עכשיו פועל בך? יצר הנקמה והנתירה. אם היית מאמין שהכל מאיתו יתברך וזה השם עשה לי, אז לא היית רוצה לנקום ולתור. אני ראיתי סרטון, שלחו לי אותו לא מזמן, שאמא באה להעיד במשפט בארצות הברית. ראיתם את הסרטון הזה ששופט בא לדון את הנהג, לדון אותו למאסר עולם על רצח בכביש. והאימא של הילד המת, הילד הנדרס, באה להעיד עדות שהילד הזה, הנהג, לא אשם. הבן שלי הלך, היא אמרה, נו, ואם הוא ייכנס לבית סוהר, זה יעזור לבן שלי לקום? זה ינחם אותי? הרי אם הוא היה עושה את זה בכוונה, היא אמרה, ניחא, מלא. הוא לא עשה בכוונה. הוא לא עשה את זה בכוונה. הוא לא שם לב שהבן שלי עבר. אם הוא היה רואה שהבן שלי עובר, הוא היה עוצר, הוא היה גם מעביר אותו, הוא איש טוב, יש לו משפחה טובה, זכיתי להכיר אותם. אני לא מוכנה שיהיו פה שתי אמאות שיפקו, מספיק שאמא אחת כבר בוכה. אני מבקש לשחרר אותו. הוא נסע במהירות מותרת, הבן שלי קפץ לכביש. זה שהוא נהרג, הוא לא אשם. אני מבקש שתשחרר אותו. השופט התחיל לבכות. אמר, המשפט הסתיים. אתה רואה גויה. גויה שמאמינה שמה שקרה עם כל הכאב זה מאיתו יתברך. ואנחנו עם ישראל, עם האמונה. עם שמצווה להאמין בקדוש ברוך הוא. אנחנו, וככה שואלים, איך אנחנו איננו מאמינים? הרי כתוב לנו בגמרא, ואין לנו על מי להישען, אלא על אבינו שבשמיים. על מי אתה נשען? במי אתה מאמין? על מי אתה סומך? את מי אתה מאשים, אומר השם? תאשים אותי. לכן אומרים רבותינו המקובלים, אומרים, מה אנחנו אומרים? ברוך השם. איך, מה שלומך? ברוך השם. איך אתה מרגיש? ברוך השם. רבי אמנון, איך אתה? ברוך השם. איך אשתך? ברוך השם. אומר, ולמה קוראים לברוך השם? ברוך השם. כי מי שיודע שרק הוא השם בכל מה שקורה, ברוך הוא. איך נקרא אבא שם? ברוך השם. למה? ברוך, או כל עושה לברכה, כל הטובה, הוא. והוא השם. אפרופו השם עם אי, הוא גם השם עם א'. למה? אומר השם, אני השם. לא הוא. זה ממני.
ואם אתה מבין שזה ממני וברוך השם, שאני השם, אז אתה ברוך. לא, אני מאמין, רבנו, אל תראה אותי ככה, יש לי אמונה גדולה באלוקים. נו, ואם אתה מאמין, אז למה אתה בוכה על ה... על ה... למה אתה בוכה על מה שקרה? לא, תשמע, אני לא, מה אני אגיד לך בוכה? אתה מותח, אז זה כואב, אני מבין. אבל למה אתה לא מקבל באהבה? כי אין לך אמונה אמיתית. ואם אחר מישהו יעשה לך משהו, אתה תאשים אותו. יש לי בחור, לא רוצה לקטרג עליו, חס שלום. הוא לא אשם. זה הכל אשם. הוא אחרי שבוע שעשה חנוכת בית, הילד שלו נפל ושבר את הגולגולת ומאושפז בטיפול נמרץ. הוא במקום להאשים את עצמו, הוא במקום להגיד מי את השם, מה הוא אמר? הרב, טוב שזה לא הייתי, אני אשתבח שמולד. השם ירחם, אני אומר לכם, היום, היום מפחיד לקבוע מזוזה בבית. מה הוא אמר? אני יודע למה זה קרה לי. הרב שיצא לי הבית שקבע לי מזוזה, הביא לי כללה הביתה. הוא אומר, הרב, הרב, זה שקבע לי, וגם זה שכתב לי כנראה היה תמה ולא צדיק. היה בגלל המזוזות, בגלל המזוזה הלך לי הילד. עכשיו את מי הוא שונא? את הסופר, את הרב, את כל מי שבא ועשה לו טוב. הוא שונא אותם, למה? יש לו שנאת חינם. למה יש לו שנאת חינם? אין לו אמונה בהשם. שאתה שומע אדם מאשים מישהו, אין לו אמונה בהשם. שאתה רואה אדם שמאשים אדם אחר, אין לו אמונה בהשם. מותר לך עוז להגיד, הוא עשה את זה לי. אבל מה שהוא עשה, אני מקבל מאת השם. הוא עשה לי, זה עובדה. מאיפה המקום, המקור שהוא עשה לי? מאיתו התברך. מחר שאתה רואה אותו, אתה יכול להגיד לו שלום בחיוך. מה, אתה לא מאחל לו רע? לא מאחל לו רע. למה? מה יש לאחל לו רע? מה יש לאחל לו רע? אם לא היה עושה לי, מישהו אחר היה עושה לי. אז הקדוש ברוך הוא זיכה אותי שהוא עשה לי, ובזה אני לא אהיה קרוב אליו יותר בחיים שלי. אני יודע שהוא אדם כנראה רע, אבל הרע זה לא ממנו, זה ממנו. אתה לפעמים קרוב לאיזה מישהו מאוד מאוד מאוד, ואתה אוהב את המישהו הזה זבולונצ'יק מאוד מאוד מאוד, ואתה ממש אוהב אותו מאוד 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 מאוד, ויום אחד הוא פוגע בך. ואז אתה עצוב, אתה פגוע, ומה אתה אומר? הוא פגע בי. לא, לא הוא פגע, השם פגע. רק אתה יודע שהוא לקח את הצד הרע של לקח את המהלך לפגוע. תתרחק ממנו. אל תחזיר לו, אל תנקום בו, אל תיתור לו, אל תגיד אני לא כמוהו. תתרחק, כי הוא באמת עשה רע. אבל הרע שהוא עשה בסוף, זה ממנו. לכן אומרת התורה, דקויות רבות באמונה וביטחון, בתיאורטי ומעשי. תיאורטי כולנו מאמינים. אבל שזה מתקרב אלינו על בשרנו, קרוב אלינו, יש לך מבחן מעשי. ומי שעובר מבחן מעשי של אמונה וביטחון, הוא בדרגה גבוהה יותר מהתנאים בזמן חורבן הבית. זה רבי עקיבא היה שם. לכן רבי עקיבא אומר, ואהבת לרעך כמוך. גם אם רעך עשה לך רע, תישאר אוהב אותו. למה? למה? כי אתה יודע, זה לא הוא עשה לי רע. הוא לא עשה לי שום רע. מה הוא עשה לי רע? הוא יכול לעשות לי רע? עכשיו אדם יוצא לחיסול, דינוש. יוצא לחסל מישהו. יש לו כבר אקדח בכיס. יש לו כבר עכשיו, כיפה אדומה, תכנונים. זאב, שיבת הגמדים. הוא יצא, הגיע למקום לפרק מישהו. והקדוש ברוך הוא החליט שהיום האיש הזה יחיה. אפשר שהוא יתפרק? אפשר שהוא יירק כדור וזה ימות? הוא יחיה או לא יחיה? למה הוא יחיה? כי מה השם קבע? שהוא יחיה. אבל אם השם היה קובע שהוא לא יחיה, זה היה הולך בתאונה, הולך בלא יודע מה, הוא היה הולך היום. רק מישהו לקח את ההחלטה לקחת. על זה שהוא לקח החלטה, הוא ישלם. אבל ההחלטה משמיים שנגזרה, היא תגזר. לכן צריך להאמין באמונה שלמה. אמונה אמיתית. שמה שצריך לקרות קורה. מאיפה הוא קורה? מאת השם. כי אם השם רוצה שיקרה, זה יקרה. אם הוא לא רוצה שזה לא יקרה, זה לא יקרה. נכון, כואב שזה קרה, ברור. אבל מאיפה זה קרה? מהשם. אתם לא יודעים, אולי אתם כן יודעים ומבינים. אנחנו בשנת תשפ"ג, ישראל 2022, סוף השנה הלועזי הזאת.
אנחנו בשנה מאוד קשה. אנחנו בשנה מאוד מאוד זוועתית. אנחנו בשנה לא פשוטה. אנחנו במצב כלכלי אחד הקשים שהיו כאן. שתבינו, בצרפת 97% מתחנות הדלק סגורות. וה3% שנשארו פתוחים, הם מתירים למלות רק 30 ליטר דלק לרכב בשבוע. תראו כתבה שעכשיו פורסמה. אנחנו מצב כלכלי קטסטרופלי, שאנשים שעשירים לא מרגישים בזה. אבל מי שהיה קצת כבד יום להחזיק את עצמו, הוא כבר ודאי לא יכול להחזיק את עצמו. המצב הוא מצב כלכלי מטורף. אנשים במצב כלכלי קשה, וזו רק ההתחלה. זו רק ההתחלה. מי שלא מאמין, אני צחקתי זה לפני 8 שנים, צחקו עליי. לפני 6 שנים אמרו לי, די, מה אתה מפחיד ומדבר? ולפעמים אני מרגיש כאילו אני צועק וסתם. ולפני 30 שנה דרשתי את זה בנתניה על שיעור שנקרא בל תשחית, לעדה הקדושה האתיופית. ואני צועק את זה גם היום 30 שנה אחרי. שאנחנו הולכים למצב כלכלי מאוד קשה. ומה שצריך להתחזק ביותר, הכי הרבה, זה באמונה וביטחון לקראת הבאות. והבאות הולכות להיות מאוד שחורות, מאוד קשות, מאוד לא פשוטות. ומה שנחזיק, במה שנחזיק, בדרך שנחזיק, בזכות מה נחזיק? בזכות אמונה וביטחון מעשי. לדעת, הכל מת השם. קרה לי, מת השם. חסר לי בשולחן, מת השם. למה? כי יכל לקרות הרבה יותר גרוע. אחרי השיעור הזה, אני מבקש מכל אחד ואחד מהקהל הקדוש כאן, להאמין שהכל מאיתו יתברך, להחזיק באמונה שלמה, כי אמונה וביטחון שווה אהבת חינם. אני לא סולח את הגיסתי. למה? היא לפני שבועיים זרקה לי מילה, העליבה אותי בשולחן. נפגעת? מאוד. כמה? מיד עכשיו בוכה, אתה לא רואה? אני רואה. אני רואה שכואב לך. אני לא צוחק עלייך. אבל את מבינה שאם לא היית בוכה מזה, היית בוכה משהו אחר? מה זאת אומרת? היא העליבה אותך בשולחן? מאוד. כמה מאוד? הכי מאוד. יש לי שאלה. אם הילד שלך היה נופל שובר את היד, היית בוכה מזה? מאוד. הוא היה בוכה? מאוד. מה את מעדיפה? גיסתך העליבה אותך או הבן שלך שובר יד? לא, ברור שגיסתי העליבה אותי. נו, אז מה גיסתך בסוף? זה מתנה או כללה? ברכה או כללה? לא, לפי מה שאתה אומר זה ברכה, הרב. מה תתווכחי את גיסתך? נראה לך? למה? בואי נחזור. הבן שלך אמור עכשיו ליפול, לשבור את היד, להתרסק. יד מרוסקת עם צלקת עם ברזל כל החיים, כמו פרדי קרוגר. זה נגזר עליו משמיים, איך אתה יודע? תכף אני אראה לך. בא השם יתברך מרחם עלייך, אומר זאת יש לה זכויות, אני אעשה לה משהו, אני אחליף לה את הברזל לילד והפלטינות, אני אחליף לה את הברגים, אני אחליף לה שהבן שלה לא יהיה רובוטריק, אני אחליף לה בזה שהיא תבכה ממשהו אחר, משהו קל. לא פגיעה בנפש, לא בית חולים, לא זריקות, לא כדורים, לא דוקטורים, לא לנסוע לאסותה ולאסו ושלום, כלום. אני אביא לה את גיא, אני אביא לה איזה, אני אמיר לה את זה, אני אעשה לה אמרה, כמו אין לך דולר? עכשיו אתה רוצה שקלים. אתה עושה, הולך למה? לצ'יינג'. אתה אומר לו, קח 100 דולר, אומר לך, 340 שקל, 330, 350. הדולר פה לא יודע איפה הוא מזנק, איפה הוא נופל. עכשיו, אני אומר לך, הנה הבן שלך אמור להיות רובוטריק עם היד. בתי חולים, וגיסתך הולכת להעליב אותך. מה עדיף? ברור שגיסתי. אמרתי, אז מה גיסתך? היא האוהבת או האויבת? לא, תראה, הרב היא אוהבת, היא רצתה להעליב אותי. נכון. מה היא יצאה בתכלס? אוהבת. אז למה את אוהבת שלה? למה את צונת? חייכי לה בשולחן. תעשי לה חיוך. ככה. חיוך כזה. כן, בלי כדור על האף של היצן. תחייכי לה. למה? כי את מאמינה בהשם. למה הכיסוי הזה על הראש? לצעוק, השם אחד ושמו אחד. אז כאילו אני צריכה לאהוב אותה? לא יודע אם אמרתי לאהוב אותה, אל תגזימי. אל תנסי להיות תנאית. אבל תכבדי אותה, תחייכי אליה.
ההפך, תראה, אני רואה, אני אוהבת אותך, אין עלייך, אין עלייך. את רואה את הילד הזה? את רואה את היד שלו? זה את. מה? לא משנה. תרגלה! למה? בזכות שהעליבה אותך ובכית, הילד שלך לא בוכה שבועיים, שלוש רצוף. מפה אתה לומד שזה אמונה מעשית. זה אמרה. זה אני ממיר. לוקח את המאה דולר, עושה מהם 350 שקל. זה אותו דבר, רק איזה שקלים. זה פרצופים של כמה קליפות, וזה היה פרצוף של חרטה ברטה מיונייטד סטייק. אה? נו, מה איתו? שמה? נו, אם מישהו נפטר, גם צריך להאמין שמה שקרה, זה קרה מאיתו התברך, מה? הכל מת השם. רוצה לשמוע סיפור מזעזע, צדיקה? לפני 22 שנה, ככה מספר, אם אני לא טועה, הרב אברג'ל. או הרב אברג'ל או מישהו אחר, אני לא זוכר, לא זוכר. או לא זוכר, אולי הבן שלו, הרב ישראל, סיפר, אני לא זוכר, אל תתפסו אותי במילה. הם סיפרו שהם היו באיזה שיבה, שבמשפחה הזו נקברו מתוך 12 ילדים, נקברו 8 בנים ובת. הוא אומר, והאימא הייתה קשורה בילדים ברמה של... הילד היה כואב לו ציפורן, היא הייתה מרביצה לעצמה מהכאב, שכאב לי, לא, לא. הוא אומר, והייתי בשבעה התשיעית של המשפחה, וכמה הבת ששנים כעסה על מה שקרה לאימא שנלקחה מוקדם, ואמרה, היום אני מבינה למה אימא שלי בגיל 42 נפטרה. אז שאל אותה הרב, למה? הוא אומר, כי אם אמא שלי הייתה צריכה לחיות ולראות 9 ילדים קבורים, היא הייתה מתה. היא הייתה חיה מתה. היא הייתה סובלת יסורים. ובגיל 42 הלכה מדום לב, מיטת נשיקה. שאלנו הרבה פעמים למה, כנראה שהיא לא הייתה צריכה לראות את הזוועות האלה. 9 ילדים נפטרים. אנחנו לא מבינים כי אנחנו קטני אמונה, אנחנו יש לנו מוחין דקטנות. רבי אמנון, עם כל הכבוד לנו שלומדים, ואנחנו נשתבח שמו לעד, באמת, רוצים לעבוד את השם מתוך באמת אהבת השם. ואנחנו, כמה אנחנו קטנים במוח להבין שכל מה שעושה השם, לטובה עושה. אין רע יורד מן השמיים. זה יפה לדבר על זה, אבל בשעת המעשה, זה המבחן לעבור את זה. זה המבחן לדעת. אבא יכל להיות הרבה יותר גרוע. אבא יכל לקרות חס ושלום הרבה יותר רע. ומה שקרה עכשיו... זה הכי פחות נורא. זה אמונה. זה אמונה. הרב פינקוס אומר, חייב אדם להפוך את האמונה התיאורטית לאמונה מעשית. כי אין שום דבר בבריאה שיכול להתקיים ללא ציווי השם יתברך. שום דבר. כל החיות שיש לכל דבר בעולם, זה החיות שהביא הקדוש ברוך הוא לעולם. תארו לכם שלא היה גשם. כל העצים היו מתים, כל השדות היו מתייבשים. לא היה מה לאכול. מה עושה השם? בלילה, בקיץ, מוריד טל מן השמיים. להרטיב את האדמה. ובחורף, מרטיב אותה ומחיה אותה. כדי שיהיה לנו פירות לקיץ, פירות לחורף. פירות לקיץ מרעננים. אבטיח, מלון, אננס. פירות לקיץ. ולחורף, הפרסמון. דברים מחממים. מי עושה את כל זה? השם בחוכמה יסד הארץ. כונן שמיים בתבונה. לכן אומר הרב פינקוס אומר, בעל הבחירה יכול להזיק. אומר, אתה יש לך בחירה. אתה יכול להזיק לעצמך. איך? בזה שאתה מאמין שלא הכל קורה לטובה. לא הכל קורה מעת השם. לכן אדם צריך ללכת אחרי השיעור הזה, ראשון לציון. להתחזק באמונה. להתחזק באמונה. להתחזק בלהאמין. אני רוצה לקרוא לכם משהו אחד אחרון, ובזה אני אסיים. אני רוצה לקרוא לכם משהו. בספר נתיב האמונה של רבי יצחק אייזיק מקומרנה, יש לו ספר, תקראו בנתיב מצוות, תראו בנתיב האמונה כתוב.
אמונה, מה זה אמונה? תשמעו בנות יקרות. אמונה פירושה שמאמין שאין שום תנועה ומקרה, אין שום תנועה, אין שום דבר כזה מקרה, והוא מרפא לנפש מכל תחלואיו, כולל כל המידות הטובות, לאהוב את חברו אף שעשה לו רעות ומבזה אותו. חבר ביזה? חבר השפיל? חבר עשה תנועה לו במקום? חבר זרק עליך משהו? לא יודע מה עשה החבר, לא יודע מה הוא עשה. שימו לב מה הוא כותב. אמונה פירושה שמאמין שאין שום תנועה ומקרה, והוא מרפא לנפש מכל תחלואיו, כולל כל המידות הטובות, לאהוב את חברו, אף שעושה לו רעות ומבזה אותו, כי אין שום מקרה בעולם, אף דיבור קטן, אפילו זרק לך מילה בשבת והעליב אותך, זה לא הוא, זה הכל הוא. והכל בדין שמיים נעשה, וזה היה שלוחו של מקום לבזות אותו ולחרף אותו. צא ובדוק נפשך ותמצא שבלתי גזרת עליון אי אפשר ששום נברא בעולם יצייר אותך. לכן יקבל באהבה ובחיבה ובשמחה כל מה שעובר עליו בחייו, ותתרפא נפשך יותר ממאה אלף אלפים תעניות וסיגופים. האדם שמתחיל להאמין בהשם מאה, אדם שחי באמונה מאה, אדם שיודע כל מה שקורה זה מאת השם, יותר טוב ממאה אלף אלפים של תעניות וסיגופים. אני רוצה להתקרב להשם, אני עושה תענית רבנו, שריך, אני רוצה להתקרב להשם, אני הולך למקווה קרח, בבעל השם טוב, אשריך, אני רוצה להתקרב להשם רבנו, להיות קרוב להשם לידור, אני הולך להיות ככה עם השם, קשור בו, איך? אני עושה תעניות, אני לא אוכל שלושה ימים רצים, אני צם, אני צם, אני צם. יופי. אני נקשר להשם רבנו? כנראה שכן. אני צדיק, רבנו, אני עושה מעשה טוב, זה נורא רבנו. אבל אתה לא קרוב ב... אתה לא גרם מיתון אצל השם, לא גרם מיתון אצל אחד שהעליבו אותו, ביזו אותו, דיברו עליו, פתחו עליו, השפילו אותו, והוא אומר, בית השם. הוא יותר? מה זה יותר? אתה אחרי כל הסיגופים והתעניות והצומות, ועשית אמבטיית נמלים, עשית עמידת דבורים, עשית גלגולי שלג, עשית קריסת מעליות. אתה עומד מתחת למעלית שיורד לך על הראש, עולה, עולה, שאתה בר שמו, אתה ממש נהיה את היונתן הקטן. ואתה לא גרם מזה שמבזים אותו, משפילים אותו, מדברים עליו, גומרים אותו, שוברים אותו, דורסים אותו, והוא אומר, ככה השם רוצה. הוא אומר, זה לא הוא. זה הוא, לא. זה מה הוא, זה השם. הכל מת השם. הכל מת השם. אין. רבותיי, אין דבר כזה בעל בחירה יכול להזיק. תשכחו מזה. אנחנו בעלי בחירה? אנחנו נקרא בעל בחירה? לא יכולים להזיק. כי הכל מת השם. העיפו אותי מעבודה. הבוס הזה מגיע לו מחלה. למה? כי העיפו אותך מעבודה? אז אתה מקלל את הבוס? כן, הוא העיפו אותי. ישאיר אותי בלי אוכל. הוא ישאיר אותך בלי אוכל. שאיזה צדיק אתה? תוריד את הכיפה, תוריד. למה ככה? תוריד את הכיפה, תוריד. למה ככה? שים את הזה שלנו, שים את ה... נו, שים את איך זה נקרא, הכובע הזה שלנו, של האנדר ארמו. לא הקסקט, נו, איך זה נקרא? כובע שמש הזה, עם אדוב, לא עם אדוב, נו. יש לו שתי צורות של חיות, איך זה נקרא? נו, עם הסוס, עם הזברה, מה זה, נו? לא משנה. שים תוריד את הכיפה. איך אתה עם כיפה אומר הבוס שבגללו אין לי מה לאכול? תגיד לי, אתה משוגע. הבוס לקח לך אוכל? הבוס פרנס אותך? הבוס, יא משוגע? השם מפרנס. השם, זן, הוא מפרנס. לפיד רשע. נכון? גם ליברמן רבנו. 100%.
אימך שימם, נשי שרפו אמן. אתה זורם איתי רבנו, אחי זורם. תמשיך עם השמות, אני איתך. מרב מיכאלי, אימך שימם. וזנברג, ישם ישראל אמן. מה עוד? וואלה רבנו, אתה בא לי טוב, אני מת עליך. ובנט, כלב. כלב יותר טוב ממנו. מה עוד? הלאה. והוא ככה פתאום התאהב בי, ואז הוא אומר לי, נו, אתה מבין, אני אומר את זה לכולם, בגללם תראה איך על המחרים. אמרתי, כופר! למה אתה לא מחייך יותר? אמרתי לך שמות, אמרת לי אמן. אמרתי לך קיללתי, אמרת לי אמן. אמרתי לך, אמך שימם, אוספת אש למדורה. עכשיו אני אומר לך, בגללם על המחרים, אתה אומר לי, כופר? לא הבנתי, הם לא העלו את המחרים? לא. אז מי אלא? השם. איך? דרך הרשעים שהזכרת. איך? כי אנחנו עושים עוונות. אה? כן. תסביר לי. עושים שטויות, מבזבזים על שטויות, הולכים לקנות שטויות, משתמשים בשטויות, מריחים שטויות, שותים שטויות, קונים שטויות, פרקים הרבה כסף על שטויות. השם רואה שהכסף במקום לאנשים עניים הולך על שטויות, אומר אני אעלם את המחירים. עושים האסונו, עושים אבונות, עושים פשעים, עושים חטאים, השם מעלה את המחירים, למה? כדי שנפסיק לעשות שטויות. כדי שהיום בקבוק שאתה שותה בבר יעלה כל כך יקר, שאתה תצא לבר יותר. אתה מבין? כן, שלא יהיה בר מינן. אז זה לא לפיד, לא, זה לפיד עם מחשימו, אל תוריד ממנו את הרשע הזה. רשע בן רשע. אבל כל מה שהם עושים, את השם. אתה הבנת את החילוק? זה החילוק. אנחנו אשמים. המעשים שלנו. לכן, ראשון לציון היקרים שלי, מי שרוצה לעבור את החיים האלה בבטחה, מי שרוצה לעבור את החיים האלה בשלום, מי שרוצה לעבור את החיים האלה באהבת חינם, מי שרוצה לא לשנוא, לא לנקום, לא ליטור, לא לישון רע בלילה, לא להיות ממורמר, לא להאשים, הוא אשם. יש אנשים? רבי אמנון. כולם אשמים רק לו, הוא אשם, היא אשמה, הם רק לו. והאדם הזה הוא האדם הכי ממורמר בעולם. כי הגיע הזמן שתאשים את עצמך, ושתאש שכל מה שקורה לי מגיע לי, ובא למה? הוא. זה אמונה מעשית. זה אמונה אמיתית. זה דרגה שאפשר להגיע להיות דרגה ביותר גבוהה מהתנאים. להבין שהכל מאיתו, ואז אתה לא שונא אף אחד. כי אין מעלה יותר גדולה מאהבת חינם. שבזכות אהבת חינם ייבנה בית המקדש. איך מגיעים לאהבת חינם? מפסיקים לשנוא חינם. איך מפסיקים לשנוא חינם? לא שונאים אף אחד. איך לא שונאים אף אחד? שיודעים שיש רק אחד שאחראי להכל. זה השם יתברך. בסדר צדיקים? לפני שנצא, אני רוצה קודם כל, קודם כל, להקדיש את השיעור הזה להצלחת כל משפחת יצחק היקרה. שהקדוש ברוך הוא יברך אתכם וייתן לכם הצלחה, ברכה, שפע. ייתן לכם שפע רוחני וגשמי גם יחד. שאני ככה יודע שכל משפחת יצחק וביניהם רבי אמנון וסיגלית היקרים ובנותיהם ובניהם, אני יודע שבזכותכם הבית כנסת הזה נבנה, הבית כנסת הזה מוחזק, הבית כנסת הזה מתפקד. ויש פה השתבח שמו לעד, תורה, שיעורים, תורה וחסד, ומצוות ומעשים טובים. והשיעור הזה כולו הקדשתם אותו לאדמו"ר, הרב יורם מיכאל בן רינה ברג'ל, ולעילוי נשמת מאיר בן אסתר, שולמית בת מזל, משה בן שולמית ויצחק בן רחל. קהל קדוש, רגע לפני שנצא, שני דברים. אחד, לגבי שיעורים. מי שרוצה להזמין שיעור תורה בנושא שהוא יבחר, כמו היום שבחרו בשבילי מה להכין והכנתי, מקווה שגם התחזקנו והשיעור היה למרת רוחכם ככה ש... כן, רבי יצחק, איך היה השיעור? כן? שם ישמור אותך רבי אמנון. מה צדיקות? איך היה השיעור, בנות? התחזקנו? לא נשנה יותר סתם? לא נשנה בכלל. אז קודם כל תודה רבה לכם. מי שרוצה להזמין שיעור תורה על נושא שהוא יבחר או אני אבחר, לכל עיר, לכל מקום, יכול להזמין במספר טלפון
052-977-1033 להזמנת שיעור. 052-977-1033. דבר שני, מי שרוצה לדעת מתי נהיה, באיזה עיר נהיה, שעה, הכתובת, בטלגרם יש לנו ערוץ, בפייסבוק, למי שיש את זה, למי שאין, עדיף שאין לו, אבל יש לנו בוואטסאפ קבוצה שאפשר להירשם בה, בטלגרם יש ערוץ, מי שרוצה לדעת איפה נהיה, מתי נהיה, אני אתן לכם את האפשרויות, ב-050-63-222-63 או בטלגרם. אני מודה לכם שהייתם, נשארתם, שמעתם, התחזקתם. ראשון, ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה, שתמיד ניפגש בשמחות, בשיעורי תורה, במקומות של קדושה וטהרה וחיזוקים. ומכאן נמשיך ביחד להגדיל תורה ולהאדירה. ומשפחת יצחק היקרה, תתברך בכל הברכות שבתורה כולה. אמן ואמן. שבוע מבורך וטוב לכולם. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, ולפיכך רבן עם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.